ערוץ הכובע, את שהפס הישר יהיה יהיה לילי, יהיה לילה, ויש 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 יאמן. קבלו את חתיכי שלי, הוא רב מכות עם איזה ילדה פה במים. מה אם כאילו פשוט היינו רבים ככה? גרועה עליה עם זה. לא הבנתי, היא למעלה? למה הוא... מה? הוא התאבד? שומר ישראל, השם שומר. את הטיק טוק משגעת, מחוברת לא עונה. תואבת, לא אוהבת! שחק את המשחק! לא יודע מה עשית לי אני מתרגשת. חורים. ככה אני מדמיינת את התהליך גיוס של דקל וקנין. אהלן, תעודת זהות בבקשה. אהלן. דקל וקנין, איזה קטע. תעודת זהות בבקשה. לאן אתה רוצה להתגייס? לתצפית, צינון, פצפצניות. תגיד מג"ב. מג"ב. יאללה אחי, סע לשם. לבולבול! הוא גם מתאים לי לזה, תראו איזה יפה. וזה לבולבול מקורי. אתם בטח שואלים את עצמכם, סלמה, למה צריכה את הלבולבול? אני לא יודעת, לכולם יש אותו עכשיו, אז אני מתארת לעצמי שצריך. סליי. אנחנו מקשיבים, אבל לא שופטים.